שלום לכולם, שמי תום. היום אני רוצה לדבר איתכם ולהראות לכם איך אני משחק במשחק מ-2011, משחק מדהים, Space Marine. זה משחק באמת עם רזולוציה באמת טובה ל-2011, משחק באמת טוב. אני ממליץ לכם, יש דמו בסטים שאתם יכולים להוריד, זה משחק באמת מאוד טוב. אני הורדתי דמו שלו מסטים ואני מאוד שמח על הדמו הזה, מאוד התרשמתי ממנו. בגלל זה אני רוצה להראות לכם את הסרט. וגם אם אתם רואים, יש לי חולצה על הערוץ שלי, טוב דה PC גיימר. אז עכשיו בואו אני אראה לכם איך אני משחק. גם כן, הנה Assassin's Creed 3, אמרתי, עכשיו זה המשחק האהוב עליי ממש, באמת, אני אמלץ לכם גם עליו. כן, אם אתם רואים, זה משחק שקשור לשעתיים, כמה חבר'ה נגד מפלצות. זה ככה בחור, הנה אתם רואים, רזולוציה טובה. Algunos guardias imperiales lograron llegar. No aguantarán mucho más. Venga, rápido. Seguid adelante. Alerta. Permanezcan en su puesto. Todo está bajo orden. ¡Ya ves! ¡Me pasaré por eso! ¡Otra!
lograron inventar ese cañón.